לחיים חנוך לנער, לחיים ולברוך, ערב שבת שלום. והנה אנו חוזרים בכוחות מחודשים, אחרי חודש החגים, חודש מלא בהשפעות וכוחות לשנה שלנו, השנה החדשה, שנת פלאות בכל מכל כל. התחלנו את חומש בראשית, שמתם לב דבר מעניין, התורה, התורה הקדושה, שלכאורה מטרתה היא לומר לנו מה לעשות, ללמד אותנו את כל המצוות. תורה מלשון, תורה למישהו מה לעשות, הוראה. התורה מתחילה בחומש הראשון, כל כולו סיפורים. אין שם מצוות, אין שם הוראות. מדוע? למה זה מתחיל בסיפורים? אלא שמעשה אבות סימן לבנים. חומש בראשית, אילו סיפורים שמלמדים אותנו איך עלינו להתנהג, איזה דרך ארץ שקדמה לתורה. ולכן ספר בראשית נקרא ספר הישר, על שם האבות שנקראו ישרים, ומי שמתנהג בדרכם, זה מיישר לו את הדרך. בואו נראה מעשה אבות. דבר אחד מפרשת שבוע שלנו, הנהגה של אברהם, שיש לנו הרבה מה ללמוד ממנה. אברהם אבינו בפרשת השבוע שלנו, כפי שאנחנו קוראים, בנה שלוש מזבחות. שלוש מזבחות בנה אברהם. למה שלוש? על הראשון אומר לנו רשי, בשורת הזרע, שזרחה מלוא הגויים, בשורת קניין ארץ ישראל, לזרחה את לנה, את הארץ הזאת, זה המזבח הראשון. המזבח השני היה בבית אל, ליד האי, איפה שעם ישראל היה שם חטא של אחן שמעל בהקדשות. אברהם אבינו הקריב קורבן למען עם ישראל, שלא ייפלו, שלא ימותו שם בעקבות החטא. והמזבח השלישי, רשי סתם, לא מסביר, לא אומר לנו למה. מדוע לא מסביר למה בנה אברהם את המזבח השלישי? כאן תמון רעיון מעניין. שלושה פעולות יש במזבח, אותם שלושה שגם יש בקורבנות. המזבח, אומרת לנו הגמרא, הוא מזין, הוא מביא מזון לעולם. המזבח הוא גם כן מזיח, הוא מנקה, הוא מחפר. והמזבח הוא גם כן מחבב את עם ישראל אצל הקדוש ברוך הוא. גם הקורבנות, יש בהם שלושה סוגים. יש קורבנות שהם קורבנות שבאו לחפר, כמו קורבן חטאת, קורבן אשם. יש קורבנות שבאו להביא ברכה לעם ישראל כמו שלמים. ויש קורבנות שהם עולה כליל לקדוש ברוך הוא, בשביל לחבב את עם ישראל אצל הקדוש ברוך הוא. ואילו שלושת המזבחות. המזבח הראשון בא לסמל את אותם דברים שעם ישראל מקבלים מהקדוש ברוך הוא, כמו מזון, ארץ, זרע, עם, בנים, בנות, זרחה מלוא הגויים. המזבח השני בא כנגד אבון של עם ישראל, כנגד התשובה, כנגד הכפרה, כמו קורבן חטאת, קורבן אשם. המזבח השלישי הוא בלי סיבה, הוא בלי אינטרס. הוא לא בא בשביל שאנחנו רוצים לקבל מזון, לקבל ברכה. לא בגלל שאנחנו זקוקים לכפרה, אלא אך ורק בגלל שאנחנו רוצים לבנות מזבח להשם. רשי סותם, הוא לא מסביר. אין סיבה לבנות את המזבח. הסיבה היא הרצון לבנות מזבח. לא בשביל אינטרס נוסף. וזה גם הסיבה שהמזבח הזה נבנה בחברון. חברון מלשון חיבור לקדוש ברוך הוא. חברון מסמל את זה שאנחנו רוצים להתחבר אליו, להתחבב עליו, ולא בשביל איזשהו אינטרס צדדי, לא של מזון, ברכה, ולא של כפרה. חברון זה המקום שבו המליכו את דוד המלך ושם הוא קראת ברית עם זקני ישראל. זה המקום שמסמל את המלוכה של מלך המשיח, את השלמות של עבודת השם. עבודה לא לצורך מזון, לא לצורך כפרה, לא לשם אינטרס כלשהו, אלא כפי שיהיה בימות המשיח, לעבוד את השם, כי אנחנו רוצים להיות מחוברים אליו באופן של חברון. וכשאנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא, במיוחד בימים האלה, סף הגאולה השלמה, אנחנו צריכים לדעת שישנה עבודה שהיא לשם, עבודת השם, לשם מזון, לקבל מהקדוש ברוך הוא ברכה. לפעמים אנחנו מבקשים כפרה, אבל הכי גבוה זה להתחבר אליו כי כך צריך. כי הוא אבינו ואנו בניו. שבת שלום לחיים ולברוכה.